לי יש רכב חברה, אבל אני כל פעם שאני צריך להגיע לתוך תל אביב לצורכי עבודה, אני נכנס לדיכאון. Actually, I share the time between a car and a bike. אני חושב שבתוך תל אביב התחבורה הציבורית נהדרת, עד שאתה צריך לצאת מחוץ לתל אביב, ואז זה נורא קשה. אני מתניידת באופניים חשמליים. אני משתדל לקנות רכבים לא מזהמים, או מכונות כביסה ומקררים שיש להם תקן יותר טוב מאחרים, אבל אני לא יכול להגיד שזה משהו שנמצא אצלי כל הזמן במערכת שיקולים. The only decision that I make that depends on sustainability would probably be a car. לא יצא לי לרכוש איזה רכב, אם הייתי קונה רכב, הייתי מתעניינת לגבי כמה הוא מזהם את הסביבה. לפי דעתי, התחום שהחברות צריכות לקחת בו יותר אחריות הוא תחום הבטיחות. I think companies should give back to the community what they get from the community. הפרמטר החשוב ביותר מבחינתי זה באמת אחריות על העובדים ועל הסביבה. חברות צריכות לקחת אחריות תאגידית בכל תהליך הייצור, גם אחרי שהוא נמכר, כי זה המוצר שלהם, הם חתומים עליו. והייתי שמח שארגונים בכלל יסתכלו על העובדים שלהם כלא רק מישהו שבא לבצע עבודה, אלא גם כמשאב, ומשאב שצריך להשקיע ולהשאיר אותו. זה חשוב ונכון שתאגידים ייקחו אחריות על הפעילות שלהם בכל תהליך הייצור. שמירה על איכות הסביבה מאוד חשובה לי, ולדעתי זה משהו שצריך לבוא בחוק. זה נתונים שאני לא יודע אותם, אבל אם הייתי יודע אותם, הייתי לוקח את זה בחשבון. אבל לא נראה לי שיש לי דרך לדעת איזה חברה דואגת לדברים האלה ואיזה לא. בגלל שב-BMW זו חברה שהיא נחשבת יוקרתית, אני רוצה להאמין שהיא שומרת על הערכים של העובדים. הבנתי שחברת BMW היא אחת מחברות הרכב שלאחרונה התחילו לקחת חלק בכל הנושא של שינוי תאגידי בתהליך הייצור. אני חושב שזה שינוי מבורך, אני חושב שזה משהו שכל חברות הרכב צריכות עם הזמן לעשות, ויפה שעה אחת קודם.